שלום עליכם, אנחנו ברוך השם נמצאים בפסגת פיוס. פסגת הפיוס היא בין יעקב אבינו לבין עשיו. כן, לפעמים מתפייסים. אבל בואו נתבונן מה היה לפני כן. יעקב אבינו שולח מלאכים אל עשיו אחיו. אומרים המלאכים, באנו לעשיו אחיך. אומר רש"י במקום, אמנם הוא עשיו, אבל הוא לא... הוא לא בדיוק מתנהג איתך כמו אח. כאשר יעקב אבינו שומע שעשיו אחיו בא אליו עם 400 איש, הוא מבין שאין פניו לשלום. אומרת לנו התורה הקדושה, ויירא ויצר. אומר המדרש רבה, כך מביאים אותם מפרשים, ויירא מפני מצוות יישוב ארץ ישראל, ויצר מפני מצוות כיבוד אב ואם. וכאן נשאלת השאלה, יעקב אבינו פוחד מפני עשיו, פוחד ממנו מפני שני מצוות, מצוות יישוב ארץ ישראל או מצוות כיבוד אב ואם. אמנם אנחנו יודעים שעשיו הרשע קיים את המצוות האלה בידו, במיוחד מצוות כיבוד אב ואם מופיע במדרש. עשיו כשהיה מגיע לאבא שלו בשביל מצוות כיבוד אב ואם, היה לובש בגדי מלכות. כן, בגדי מלכות. לפעמים ההורים אומרים לילד, תשטוף את הרצפה, עוד 5 דקות אבא. אחרי חצי שעה אומרים לו עוד פעם, עוד 5 דקות. ואז אומרים לו עוד פעם, אומר עוד פעם, עוד 5 דקות. אומרים לו ההורים, כבר שעתיים אנחנו מבקשים לך לשטוף את הרצפה ואתה לא שוטף. עשיו לבש בגדי מלכות. מה, צריך לבקש מההורים, צריך לדבר עם ההורים? ההורים אומרים משהו? ההורים זה כמו שכינה. כבד אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. ואנחנו מוצאים שחז"ל אמרו שהוגשה כבוד אב ואם לכבוד המקום. עשיו שמדבר עם ההורים זה דבר אדיר. אבל עם כל זה, עם כל המעלות שהוא קיים את מצוות כיבוד אב ואם, מצוות יישוב ארץ ישראל, לכאורה נשאלת פה השאלה, מה? יעקב אבינו קיים את כל התורה כולה, ולא רק זה, מופיע בפרשת ויצא, ויצא יעקב מבאר שבע, ויהיה לחרנה, ויפגע במקום, ואומר שם, אומרת לנו התורה הקדושה, וישכב, אומר רש"י במקום, באותו לילה הוא שכב, אבל כל 14 שנה, שהיה נמצא בבית שם ועבר, הוא לא שכב, הוא למד כל הזמן תורה. תראו מה זה, ריבונו של עולם, 14 שנה יעקב אבינו לומד תורה, לומד ולומד תורה, וקיים את כל התרי"ג מצוות, עם לבן, כן, גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי, גרתי, בשינוי אותיות תרי"ג. יעקב אבינו שמר תרי"ג מצוות. אלא אנחנו רואים כאן יסוד מאוד גדול. רואים כאן מהי גודל מעלת מצוות יישוב ארץ ישראל. מהי זכותה של מעלת יישוב ארץ ישראל. חז"ל אומרים, כל הדר בארץ ישראל כאילו יש לו אלוקה. וכל הדר בחוץ לארץ הוא כאילו אין אלוקה. וחז"ל אומרים שכל מי שנמצא בארץ ישראל הוא כמו פי שתיים ממי שבחוץ לארץ. וחז"ל אומרים, כל הדר בארץ ישראל, הולך דלת אמות בארץ ישראל. וכל מי שמגדל בניו לתלמוד תורה ומדבר בלשון הקודש, הרי הוא בן עולם הבא. ארץ ישראל זה דבר אדיר. כשאדם נמצא בארץ ישראל הוא נמצא תחת כנפי השכינה. על פי זה גם הסביר הרב טייכטל בספרו "יום הבנים שמחה", שכל אבינו אומר, יהיה אלוקים עמדי ושמרה לי בדרך אשר אני הולך, נתן לי בגד ללבוש ולחם לאכול, והיה לי אלוקים. שואל הרב טייכטל, מה זה והיה לי אלוקים? הוא עושה תנאים עם הקדוש ברוך הוא שאומר שהוא יהיה לו לאלוקים? מה זה הדבר הזה? הוא עושה תנאים? מה אם הוא יבוא, אם הוא שומר אותו ויבוא לארץ ישראל, אז השם יהיה לו לאלוקים. אם לא, אז לא יהיה לו לאלוקים? אומר הרב טייכטל, כן, ארץ ישראל זה אלוקים.
ארץ ישראל זה מקום השכינה. אם אדם לא נמצא בארץ ישראל, הוא דומה כמי שאין לו אלוקה. ולכן יעקב אבינו שאמר את הדבר הזה, אמר אם אלוקים הוא עמדי, הוא שמרני, שיהיה כאן זכותה בארץ ישראל. שאם אני לא אבוא לחזור לארץ ישראל, אני אהיה בלי בית אלוקים. מספרים לך שיבת חברון, שהייתה עוד בעיר חברון, שהוא אמר על ההבדל בין ארץ ישראל לחוץ לארץ, שבחוץ לארץ ראינו את השייגת של העירה, את הקויפר של העירה, מגיע ביום כיפור עם התספורת הגויית שלו, ואני מתרגשים, אומרים, מגיע ביום כיפור, יש לו זיק יהודי. אומר ראש שיבת חברון, כאשר יהודי נמצא בארץ ישראל, כל ארץ ישראל זה כמו בית הכנסת. כל ארץ ישראל זה כמו ארון הקודש. כל מי שנמצא בארץ ישראל הוא כמו שנמצא בארון הקודש. ולכן יעקב אבינו כתוב ויירא ויצר. הוא פחד משני המצוות האלה. הוא פחד מהמאבק, אומר המדרש. הוא פחד משמה יהרג, הוא פחד משמה יהרוג. למה? כי הוא ידע שעשיו הוא אדיר. יש שתי מצוות גדולות, מצוות כיבוד אב ואם, מצוות יישוב ארץ ישראל. וזה כאן אנחנו למדים מהי עוצמתה, מהי גדולתה, מהי זכותה של ארץ ישראל. וכמה הדבר גדול ועצום שאנחנו זוכים להיות בארץ ישראל. אנחנו נמצאים סמוך ונראה ליד כיסלב, יום שחררו של האדמור הזקן. האדמור הזקן כאשר הסתחרר מבית הסוהר, אמר מי אני ומה אני שזכיתי לקדש את השם. שזכיתי להשתחרר מבית הסוהר, ואמר אין זה כי היא מזכותת ארץ ישראל, היא הגנה עליי. רואים מכאן מדברי אדמו"ר, מדברי גדולי ישראל, מהי זכותה של ארץ ישראל. אשרינו, אשרינו שאנחנו זוכים לגור בארץ ישראל ולחיות באוויר עד ארץ ישראל מחכים ומהקדושה ששופפת אותנו. שיהיה בשורות טובות ובשבת שלום. אוהב גמרא ולא תמיד זוכר. שיטת הסימנים, שיטה ייחודית לזיכרון הגמרא שמקנה סימן לכל נושא בדף והופכת את לימוד הגמרא לבלתי נשכח. חוברות השיטה מופצות חינם, לפרטים והזמנות 052-599-4724.